לא, כמעט. אבל בסדר, מה לעשות? תגידי לי, דני, תספרי לי, מה הם עושות? הן מפוררות את הגבינה, הן מכינות את זה כדי מחר לבשל מאכל, תראי, גם גבר יש שם. כן. מחר יש מאכל שהם מכינים עם הגבינה הזאת, שנקרא קסדיה, מוקי? קסדיה. קסדיה. אוקיי. אז הן מכינות את הגבינה בשביל לבשל מחר את המאכל. תודה. משהו.